ואני רוצה לקחת אותך לנושא של ניהול צוות בתוך קבוצה או בתור נבחרת. לא לכל אחד יש מזל או הזדמנות להיות אחראי גם על פסיכולוג ספורט ועל עוזרי מאמנים ומאמן כושר ואולי פיזיותרפיסט וכדומה. אז החוויה שלך של ניהול צוות, א', איך אתה ניגש בכלל לנושא הזה של הניהול צוות, ספר קצת על הניסיון שלך עם זה, מה יכול להשתבש, מה היתרונות. קודם כל שוב, זה קצת, קצת, קצת קשור למה אתה עושה, אתה בא לנהל מועדון בהתחלה, אז אתה צריך לראות קודם כל להפיין בכלל מי הסגל שלך. לקבוצת בוגרים בונים סגל מסוים, לקבוצת נבחרת לאנדר 14, אתנה, בונים סגל אחר. כל קבוצה קודם כל לראות בכלל להפיין את מה הקבוצה בו צריכה, מה מייחד אותה, מה השכבות הגיל האלה בכלל, בנים, בנות, גילאים, זה קודם כל. ואז לראות במקום שרב נכנסת מה כבר יש. בסך הכל אני חושב ש... לכרות ביגוד הכדורסל לאורך השנים, יש שם בסך הכל תנאים לא רעים להרים צוותים לא רעים, ואז שאתה בונה צוות שוב, כל מי שבצוות קובל אותך עצמך, קודם כל הוא לא מעל הנבחרת. צריך לצא איזשהו סגל של אנשים שמסוגלים לעבוד ביחד, להיות בלי אגו, שתהיה דרך משותפת. כל איש צוות גם יש לו את ה... פסיכולוג, יש תחום שהוא רק שלו ושל השחקניות, פסיכולוגית. אותו דבר, אם פיזיותרפיסטית, יש את התחום שלה או שלו, עם השחקנים או השחקניות. צריך לייצר אמון, צריך מצד אחד להגדיר תחומי אחריות, בתוך תחומי האחריות האלה יש לכל אחד את האחריות האישית שלו, וכשאיש צוות אומר לך סטופ, הוא אומר לך א' או ב', אתה צריך ללמוד להקשיב, אתה תמיד יכול לשאול, אבל לתת לו גם את הרספקט במקצוע שלו, בפרופסיה שלו. אם כבר הצליח עשית, עוד פעם אני אומר, בגלל האופי שלי, תמיד נתתי לכל אחד בספייס שלו ואת המקום שלו. אם כבר פעם פעמיים, סטיתי לכיוון ההפוך. לפעמים כבר מרוב בסמוך על אנשים, לדוגמה, כמאמן ראשי, לפעמים אתה יכול לחלק בנגמה להתקפה. בעיקרה פעם שאני כמאמן ראשי, חילקתי תחום הפעיות למאמן או למאמנת, שהיו בעצם עוזרים שלי בצוות. ופתאום אתה... לא שולט מספיק בתרגילי התקפה של הנבחרת שלך. זאת אומרת, אתה צריך לראות שאתה מקצה תחומי גזרה, ושאתה שולט בהכל, שאתה מודע להכל, מודע לכל הניואנסים, נמצא שם, כי בסוף האחריות היא עליך. כל הכבוד הצוות, בסוף שאתה מוביל צוות, האחריות היא עליך. אם משהו לא יעבוד זה עליך. וזה חלק מהעניין. אבל צריך גם פה להפיין כל איש צוות מעבר ל... פרופסיה שלו, לדעת גם מה היתרונות שלו. לדעת במה הוא יותר חזק, מה הוא פחות חזק. צריך לראות שבסוף, בסוף, אחרי הכל, המילה שלך היא המילה שקובעת. איש צוות לא יכול פתאום לפתח מערכת יחסים צדדית. אני לא בא איתך על מערכת יחסים בין אישית, בא איתך על מערכת יחסים מקצועית. מערכת יחסים מקצועית, בסוף היא צריך להיות שביל אחד, צריך להיות נתיב אחד של מערכת. עם בנות זה בעיקר מאוד מורכב. כי באופן טבעי שאתה מתחיל לחלק תחומי גזרה, יש חיות שמתחברות יותר למאמן ההוא, יותר למאמן התאי, פה יותר בנוח, שם פחות בנוח, צריך לחבר את כל זה למשהו שהוא מקשה אחת, ובסוף אתה, נקרא לזה מוצר, את הדבר הזה בסוף צריך להגיד למגרש, איך נראה חימום, כך דבר כמו חימום לפני משחק, שבהרבה מאוד, אצל הרבה מאוד מאמנים או מאמנות, הוא משהו מאוד סטנדרטי, כולם עושים את ה-900 לאפים האלה, כמה לאפים, יש במשחק, אז אני בעד שחימום, הוא צריך להיות השתקפות, שמה שאתה עושה במשחק. עושים מתיחות בהתחלה, עושים מתיחות באמצע, עושים מתיחות בסוף, איך עושים, מה עושים, איך מחברים, איך נראה מבנה אימון, יש אימונים שמפרקים אותם, אימונים של פושע גופני, אימונים, כאילו, פה מורכבות שלמה, של לייצר מערכת שלמה, ומאוד חשוב שאיש צוות ירגיש חלק מכל האימון. אתה... מעביר מיני אתלטיקה, אתה משתלב באימוני כדורסל, אתה נמצא פה בשיחה עם שחקן, כל אימון צריך להיות יחידה הוליסטית, שכולם מהווים חלק ממנה, אבל לא, זה עובד, הוא יושב, וזה עובד, וזה קורה בלא מעט מקומות. מאמני כושר למשל מאוד מאוד תלויים במאמנים ראשיים, במקום שהם ייתנו להם, איך הם שרבו אותם באימון, זה מאוד מאוד משמעותי. עוזרי מאמנים מאוד תלויים במאמנים הראשיים שלהם, גם מאמן ראשי צריך את הזמן גם להיות בצד ולהסתכל. אתה גם זוכר, ידעתי שהיו גם שנים
שאימנתי שתי סגלים במקביל. נכון. וזה היה... שם אפילו עוד יותר שיתפתי לתת לי מקום לאנשים אחרים, שיקחו על עצמם. ואני מאוד, אני מאוד מאמין בשיתוף, מאוד מאמין בשיתוף פעולה, מאוד מאמין בזה שכל אחד בצוות יכול להביא את עצמו. ומאמין ראשי שיש לו מספיק ביטחון בעצמו, הוא יסמוך הרבה יותר על מי שנמצא איתו. מי שלא סומך על מי שנמצא איתו, זה כי יש לו חוסר ביטחון, הוא מפחד שיקחו לו את המקום, אני לא במקום הזה, בכלל לא. שמטרה היא משותפת. וגם מאמנים מתקדמים דרך עבודה בסגלים, זה גם חלק מהעניין. אתה, מהניסיון שלך, יש לך איזושהי מחשבה על לקדם את המאמנים בצוות שלך? אתה יודע, כל אחד בתחום אחריות שלו, אולי זה לא רק מאמן, נגיד פסיכולוג וכדומה. יש לך איזשהו רעיון מאחורי זה של אני רוצה לעזור להם להתפתח בדברים אולי שהם עדיין לא מספיק חזקים בהם, או להבין מה זה עבודת צוות כדי שנוכל להמשיך לעבוד ביחד? כאילו, יש שם איזשהו תהליך גם מאחורי התהליך של הקבוצה עצמה? תראה, קודם כל, כל מי שעובד איתי, גם שחקנים, ובטח הוא מאמין, אני כל פעם מבחין שכל מי שעובד איתי הוא חלק מהמשפחה שלי. מצד אחד, במקצוע הזה, כן, תראה גם את עצמך. אם תסתכל 10 שנים אחורה, על הפלאפון שלך, אם אתה עדיין עם אותו מספר טלפון, אתה תראה ש... מספר, נפח שיחות הטלפון שלך הוא מאוד מאוד נקבע עם מי שאתה עובד איתו. אם אתה עובד היום במעגן מיכאל, אז פתאום אתה כנראה תהיה עם הרבה שיחות טלפון להעמיד גור, אני אתן לעצמי. אוקיי? היא נעוצה בטופ של ה... אז אני אומר, אבל כאילו, בסוף יש לה, בסוף, אנחנו עובדים במין מקצוע כזה, שהוא לא, בלי לפגוע במורים, מורה אתה מסיים, כאילו, יכול שאתה, אתה יכול להיות מורה, ולהישאר עם אותו סבב חברים כל החיים שלו. אני חושב, יש משהו קצת שונה בזה. אני כמאמן כדורסל, חברים תמיד שם, אבל נפח שיחות הטלפון שלנו, היום יומי, הוא בעיקר עם אנשים שחובדים איתם באותו רגע. אני עבדתי בטבעון 4 שנים. אני 4 שנים עבדתי בטבעון עם אנשים שכל יום שוחחתי איתם. אתה מכיר אותם, יובל בנטל, מור יעקב. מור יעקבי זה היה אצלי כמו ב... כאילו, כל יום שיגע אותי המאמנת המדהימה הזאת. עכשיו אנחנו מדברים הרבה פחות. עכשיו, זה לא בגלל שמור פחות חשובה לי. אלא בתוך מעגל העבודה היומיומי, אתה בקשר עם מי שאתה עובד איתו. אז קודם כל, אני, אבל אחרי שאמרתי את זה, כל מי שנגעתי בו, עבד ברכי הוא משפחה. מי שעבד איתי בהרצליה, בכפר סבא, ברעננה, בקריית אתא, הם משפחה בשבילי, הם חלק ממני, ותמיד אני אעזור להם, או שיתייצו איתי או אני איתם בכל דבר שרק ירצו, אני חושב שהם יודעים את זה. ככה שלי, מעבר שאני בא לאמן סגל או נבחרת או כמנהל מקצועי, אני לא מסתכל עכשיו במטר, או מישהי אחרת תעזרו לי כמאמן בצוות, אלא בסוף לי חשוב מאוד שתצליחו, שתתקדמו, שביום שאני לא אהיה אולי תמשיכו את זה הלאה. הרבה מאמנים שעבדו איתי המשיכו הלאה את מה שאני עשיתי, שהיו עוזרים שלי או עוזרות שלי, אורן לאם, זה נטע, נטע, הוא אומר, הרבה שעבדו איתי איך זה המשיכו, וגם לפעמים זה פחות חשוב מה אתה אומר, אלא מה אתה עושה. אני חושב שבעצם כשאנחנו באים לאימון, אתם מנסים לעבוד דוגמה אישית, דוגמה מה אנחנו עומדים, מה אנחנו אומרים לפני האימון, מה אנחנו אומרים אחרי האימון. דבר אחד שעבדתי, אתה יודע שאצלי בלבחרות הצעירות באתנה, כשאני אמרתי את האתנה, עוד היה פשוט לא לעבודה של פעם, שאני מתגשים פעם בשבועיים, פעם בחודש. היום כבר די ירדו מזה, אבל היינו משקיעים המון המון בשיחות של יום שישי. הרבה מאוד שחקניות טרוטות עיניים, שישבו והקשיבו וראו סרטונים, אני חושב שאחרי זה הבינו גם למה אנחנו עשינו את זה. אבל אם אתה נמצא איתי בסגל, אני לא צריך להסביר, תראה גלעד, לי חשוב שתהיה מאמן טוב בזה וזה, ושתהיה באדם יותר טוב. כשאתה נמצא לצידי, אתה לדעתי מבין מה הדברים שאני עושה, מה חשוב לי, ובמה אתה יכול להתפתח, כמו שגם אני יכול ללמוד ממך. אז לי מאוד חשוב שמי שעובד איתי, מעבר לתרומה שלו לצוות ולנבחרת שבו אנחנו עובדים, או למועדון שבו אנחנו עובדים, שביום שאני אפרד ממנו, או היא ממני, שיהיו דברים שהם יקחו ושיוכלו לעזור. אבל זה לא תמיד ברמת הדיבור על זה, אלא יותר ברמת העשייה, ואתה דוגמה ואת התכנים, ואם יש לי משהו אישי להגיד, אני אגיד את זה בשיחות האישיות.